פליטות היא מקור הכנסה לאריתראים שבוחרים לעזוב מרצונם את המדינה. הם נעים בחופשיות במזרח אפריקה, אין גבולות. קמפלה היא עיר אטרקטיבית למהגרי העבודה. כפי שהבאנו בכתבה הקודמת, באוגנדה יש קהילה גדולה של מהגרים מאריתריה. זו מספרה בקמפלה בבעלות אחד המהגרים. מספרה שפועלת באישור השלטונות. את המהגרים האלה פגש תחקירן ארגון עד כאן. הם מספרים על מה שהפך לתעשייה של ממש. אם אתה לא תשלם, זה בעיה. אם אתה לא תכניס בין, אתה לא תיכנס יותר. אז מי ששילם אין לו בעיה. אבל אם הוא הלך מהצבא, אם מדבר זה על רשם שלה, זה לא יכניס. אבל אם הוא ברח מהצבא, אבל שילם פעם. לא, אין בעיה. אין בעיה? אין בעיה. יותר חשוב מהכסף מהצבא? בחלק גדול מהאריתראים, קמפלה היא תחנת מעבר בדרך למערב. כך מספר ג' לתחקירן עד כאן במועדון אוקלה, הנמצא בשכונה יוקרתית בקמפלה, לא הרחק ממסגד קדאפי במרכז העיר. $1,500 ואולן מביא $30,000. יש לך כסף, יש לך בית, יש לך עקוב. באולן, לא צריך לעבוד. לא יוצא, אם אתה רוצה, פותח. אז חמש שנים, אחרי חמש שנים אתה בא אומר לממשלה, אני הולך חזרה? לא, אני לא. יביא לך כסף? לא, לא, לא. יש לי קטע הזאת, אם אני לא רוצה, בוא נעד. אם אני גומר פה נען, אני לא רוצה, אם אני חוזר מדינה שלי, אני מכיר בשביל שנעד. וואו! כן, אם אני לא רוצה, לא נשאר, אני מכיר בכסף. נשאר? נשאר, נשאר. יש לי כסף, יש לי חיים שם. ואם אתה רוצה, ייתן לך 30,000 יורו. זה שם, יש כסף, אירופה יש לי כסף. אז זה מה שאתה חושב עכשיו, שתעשה ככה? שם. ואתה לא תישאר בהולנד. לא, אני אשאר שם. כמה שנים? אני אשאר. חמש שנים? חמש שנים אני חוזר לאפריקה. דלת, תחקירן של עד כאן, ששהה באוגנדה ואתיופיה כשבועיים, מספר על מה שראה מעדות ראשונה. יש להם עסקים שלהם, מלונות, מספרות, בתי קפה, סחר בקפה, סחר בסומסום, ואפילו שמעתי על סחר ביהלומים מקונגו. הטענות לפיהן הם אינם רוצים לחזור לארצה מחשש לחייהם, לא מתיישבות עם התיעוד שאנו מביאים. הקהילה הזאת זו קהילה מגובשת מאוד, חזקה מאוד, נמצאת במרכזי הערים, מפעילה עסקים, אנשים אריתראים עובדים אצל אנשים אריתראים, זו קהילה במלוא מובן המילה. המאגרים מאריתריה מתבססים באוגנדה ובעיקר בקמפלה הבירה. הנה כך למשל חנות מכולת בבעלותה של מאגרת העבודה מאריתריה. You like קמפלה? Yeah. Yes? Why? It's a nice country. People say people good? Yeah. People good for Eritrean people? Yeah. המאגרים האריתריים באוגנדה זוכים לביקורי משפחות. הם אולי מתגעגעים למשפחתם, אך מעדיפים להישאר באוגנדה מסיבות כלכליות ברורות. אתה הולך לפעמים? לא, יש לי חלק. יש איזה מלשים שלנו. יש לנו בעיה. לא מגיעים לדעים על הכל הזה מטרסים. אבל אם אתה משלם את הקאקס, אני צהל היה שינים 2%. כן, אני לא משלם. אתה לא רוצה לשלם? אני לא משלם. למה? ואם אתה רוצה לראות את המשפחה? תראה את המשפחה. אני לא הולך. תראה את המשפחה. המציאות שנקלטה במצלמה הנסתרת שונה אפוא ממה שמנסים לצייר פעילים למען המסתננים בישראל. דבר אחד ברור עולה מהתיעוד שהבאנו. החזרת המאגרים לאפריקה אין בה כדי לשלוח אנשים אל מותם.